די, מה אתה אחר כך שולח את זה לאן? לבית חולים גאה? אני אתקבל גם בלי זה, מורי. שיבה, תל השומר. אברבנאל. ג'רוסלם? Nothing like this. חבל על הזמן. אין. This is not real step. Thank you. And then. בוא. מציל חתיך. מחר אני... שעה היא לומדת לקפוץ, עוד לא ראיתי אותה במים. לומדת שחייה בהתכתבות. לגבי את התנועות גוף. ניצן, נו מצלמים אותה. וואו, בכלל עזרת לה עכשיו. רוצים לשלוח את ה-www.fashla?